MRI היא בדיקה שמבוססת על תעודה מגנטית. מכניסים את הנבדק למגנט רב עוצמה, והתמונה שמתקבלת מבוססת על המגנות של החלקים של המים שנמצאים בתוך הגוף שלנו בשפע. התמונה שמתקבלת תלויה באיבר שרוצים לבדוק ובשאלה הספציפית של הרופא שמפנה. אנחנו מבצעים במכון עשרות אלפי בדיקות בשנה. אנחנו עובדים 24/7, בוקר, ערב ולילה. כל הבדיקות מבוצעות בפיקוח צמוד של רנטגנאי מיומן שנמצא עם הנבדק ומשגיח עליו ובונה את הבדיקה כפי שצריך, ובפיקוח של רופא שנמצא ומתאים את הבדיקה לנבדק. נבדקים שמגיעים לבדיקת MRI נוסף על החשש שלהם הטבעי מעצם בדיקה והבחנה, מגיעים גם עם חשש מהמגנט, מהבדיקה, מהמקום הסגור. הצוות שלנו מאוד מיומן בללוות את הנבדקים, בלהסביר להם בדיוק בפני מה הם עומדים. אם יש חשש, אז מוציאים אותם ומחזירים אותם לבדיקה. יש לנו אפשרות גם לעשות סימולטור. אנשים שמאוד חוששים מהבדיקה יכולים לבוא כמה ימים קודם ולהיכנס למכשיר שמדמה בדיוק את המגנט, רק בלי השדה המגנטי. אנחנו עושים את כל המאמצים על מנת שהבדיקה תושלם. בדיקת ה-MRI היא בדיקה שכל הזמן מתחדשת. אנחנו כל הזמן מוצאים שיטות חדשות לבדיקות חדשות ולשימושים חדשים של הבדיקות הללו. למשל, יש לנו FMRI, שזה הדמיה פונקציונלית. אפשר לראות את המוח תוך כדי ביצוע פעולות שונות. יש לנו Liver Lab, מעבדת כבד, שאפשר להדגים את הכבד, את הנוקשות של הכבד, שזה חשוב למשל במחלות כבד כרוניות, ועוד שימושים רבים, והשמיים הם הגבול.